טוב לכולם. בשבוע שעבר, ברוך השם, זכינו לסיים תרי"ג מצוות. וזה לא דבר פשוט. עברנו על כל ה-613 מצוות בתורה, והיום, אנחנו מתחילים בעזרת השם סדרה חדשה. מסילת ישעם, השיעור יהיה לרפואת אחת שיש לה איזה עניין רפואי מחר, קוראים לה לירז בצרה סאקה גרינברג, שיהיה לה רפואה שלמה. שתחזור בתשובה. יש כבר יותר סיכוי לרפואה כשחוזרים בתשובה. בלי הערות ובלי שאלות. שיגמר השיעור, תשאלו מה שאתם רוצים. אבל בתוך השיעור זה קוטע את השיעור והורס אותו. אנחנו התחלנו בשיעור שעבר פתיחה לסדרה חדשה, מסילת ישרים, ספר מוסר הקלאסי ביותר שנכתב אי פעם. ספר מוסר שאיך אומרים, נחה עליו יד השם, רבי משה חיים לוצאטו, שחי בפדובה באיטליה 38 שנה, וכתב מעל 100 ספרים, קבלה עמוקה מאוד, והיה איש אלוקי שהיה בו את כל המעלות, והגיע למדרגות שבודדים אי פעם הגיעו בהיסטוריה. אומרים עליו שהוא גלגול של רבי עקיבא, ש-40 שנה שרבי עקיבא חי כחילוני, עד שהוא חזר בתשובה בגיל 40, זה השנים שהרמח"ל החסיר. זאת אומרת, הרמח"ל חזר, 40 שנה שהיו חסרים לרבי עקיבא, הוא חזר בתור רמח"ל בגלגול, ונתן לנו עוד קצת מחוכמתו של רבי עקיבא. הוא קבור בטבריה, ויש עוד המון מה להגיד עליו, אבל אנחנו כבר אמרנו את זה בשיעור שעבר. אנחנו עדיין בהקדמה, היום נסיים את ההקדמה, ובעזרת השם נתחיל את פרק א'. אמרנו בשיעור האחרון, דיברנו על השגת המעלה, השלמות בעבודת השם. אמרנו שמה שהציבור חושב, שהחסיד האמיתי זה אחד שכל היום קורא תהילים, כל היום צם, מענה את עצמו, גלגולי שלג, תעניות, צומות, סיגופים, זה טעות חמורה מאוד. אין לדבר הזה שום מעלה בעיני השם. נכון, שאדם צם אז הוא סובל, אז זה מוריד לו מעוונות, זה ברור. כל סבל שאדם עובר, אפילו אם הוא לא בוחר בו, קל וחומר, אם הוא בחר בו, זה מראה עליו שהוא מוכן לקבל את העונש בעולם הזה, כן? אבל זה לא מעלת השלמות. זה לא, זה דברים שמועילים פה ושם. אבל הקדוש ברוך הוא לא דוגל בזה שאדם יצטרך לענות את עצמו בשביל שהוא ימחל את העוונות שלו. יום אחד בשנה השם נתן. אם השם היה רוצה שאנחנו נהיה כמו הנוצרים, בעלי כל מיני אמונות עליבאבא שממציאים לפי הכרס, זה נקרא סברות הכרס, אז הוא היה אומר שכל מי שרוצה לענות את עצמו מצוין, זה המדרגה. לא צריך יום כיפור, כל השנה תענה את עצמך. אבל אדרבה, השם אמר יום אחד בשנה ויניתם את נפשותיכם, זהו. אבל שער השנה תתעסק בבנייה, לא ב... תעניות וסיגופים וכו'. ומה רע בלקרוא תהילים כל היום? טוב מאוד. כל זה טוב, לא להבין לא נכון. אבל עיקר העניין, עיקר העניין שאדם חייב לעבוד על עצמו, להפסיק לתת ליצר הרע לשלוט בו. איזה הוא האדם המושל ביצרו, הכובש את יצרו. יש שניים. יש מושל ביצר ויש כובש את היצר. מושל ביצר, זאת אומרת, הוא לא נותן ליצר להגזים. שלא יפתה אותו בדברים גדולים. וכובש את היצר, שכבר בא יצר, שבא כבר איזה תאווה או איזה מכשול, אז הוא תמיד כובש את יצרו, כן? זהו הגיבור. זה בזה סיימנו בשיעור שעבר. אנחנו ממשיכים עדיין בהקדמה, ושימו לב מה כותב הרמח"ל. ראה! כי אין דברי החסידות וענייני העירה והאהבה וטהרת הלב דברים מוטבעים באדם. עד שלא יצטרכו אמצעים לקנותם. זאת אומרת, אם אתה רואה אדם שיש לו יראת שמיים חזקה מאוד, אדם שיש לו אהבת השם גדולה מאוד, אדם שהלב שלו טהור, הוא לא נוגע באגורה בלי רשות, או אף פעם לא מדבר לשון הרע, שומר על העיניים, מקווה, קדושה, שלא תחשוב לרגע שהאדם הזה נולד עם התכונות האלה. אין כזה דבר. אין האדם שנולד עם אהבה טבעית להשם. זה נכון שאצל חלק מהאנשים זה בא קצת יותר בקלות מאחרים, אבל אדם לא נולד עם זה בגנים שלו. אין כזה דבר. להפך, זה דבר שצריך לעבוד קשה מאוד כדי לרכוש.
אם לא עבדת על זה, לא הגעת למדרגת אהבת השם. אם לא עבדת על זה חזק מאוד, לא תגיע ליראת השם. אנחנו גם לא מדברים כאן על עירה מן העונש. עירה מן העונש גם לכלב יש. שכלב אוכל משהו בלי רשות, והבעל הבית נותן לו סתירה, והפעם הבאה הוא פוחד. למה הוא יודע? הוא יקבל עוד סתירה יותר חזקה, כן? זה גם תינוק בן יומיים מבין. זה לא מעלה. כל אחד מבין שאם תעשה משהו לא בסדר, תקבל לגרוף. על איזה עירה מדובר פה? זה עירה שהיא קומבינציה של כמה דברים. זה נקרא עירת הרוממות. מה הפירוש? שאתה יודע עם מי אתה מתעסק, בהתאם לזה אתה מנתב איך תתנהג. אם אתה מתעסק עם סתם איזה ארכיפרכי, מה שנקרא אפס בריבוע, אז אתה לא מתאמץ להרשים אותו, אתה לא מתלבש לכבודו, אתה לא מדבר יפה לכבודו, אין עליך איך אומרים את הפוזה. אבל כשאתה בא מדבר עם איזה פרופסור גדול, או איזה רב ענק גדול, אתה ישר משנה את הגישה, כבוד הרב, זה, אתה מתלבש, בא מסודר, אם אין לך כיפה, אתה שם, זאת אומרת, אתה מבין עם מי אתה מתעסק, אז אתה מתנהג בהתאם. כשאדם מבין מי זה הקדוש ברוך הוא, מיד, מיד רמת ההתנהגות שלו משתנה מקצה לקצה. זה לא אותו אחד שהיה ברחוב, שעכשיו אתה מדבר עם החבר'ה בשכונה. אדם מבין, רגע, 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 עם מי יש לי פה עסק? רגע שהוא מתחיל להבין עם מי יש לו עסק פה, מי זה הקדוש ברוך הוא, מה גדלותו, והשם מתעניין בי הפרוש, וואו, פחד מוות. פחד, רעדה, חיל ורעדה. מה, השם מתעניין במה שאני אומר? השם מתעניין דרך אני הולך ברחוב, על מה אני מסתכל, איך אני לומד, מתי אני קם בבוקר, איך ההתנהגות שלי, גאווה, ענווה, צדיקות, נתתי דולר לעני, זה מה שמעניין את השם, עד כדי כך אני חשוב. אז נכנס בו באדם פחד מוות, אלא אם כן, הוא, איך אומרים, סתום בלום. בלום, ריק, הראש שלו אטום. אבל אם הוא נורמלי, איך ייתכן שלא ייכנס בו רעדה, עם מי יש לי עסק? זה נקרא עירת הרוממות. להבדיל, 1,000 מיליארדים של הבדלות, כן? שאתה בצבא, יש לך איזה ממקף שהוא חודש מעליך בצבא, הוא כבר מתעלל בך. אתה פוחד ממנו כי בסוף זאת הוא המפקד שלך, כן? אבל אתה לא ממש ממש אכפת לך ממנו. זה סתם, מי הוא בכלל? מה הוא? חודש מעליי בצבא, הוא כבר, איך אומרים? השתלט לי על החיים. אבל שאומרים לך, מחר יש מסדר של מפקד הבסיס. כמה קרצפים, זה, ושהוא נכנס, כולם עומדים, כולם התגלחו, בודקים את הנשק, ככה, כאילו מי יודע מי בא. ואם אומרים לך, הרמטכ"ל מגיע, בכלל אתה רועד. וואה, בטעות שאני לא אתעטש. שאני לא אתעטש בטעות. כן? נזכרתי עכשיו שהייתי בטירונות. היה שם איזה אחד, דני. היה עומד מולי, היה לנו חדר ארוך, היה 46 חיילים בחדר, ומיטות דו-קומתיות. ועכשיו קרצפנו את החדר, ליזול, אז זה הכל ריחות של ניקיון, כל אחד בדק, איך אתם מכירים את המדגמים של הצבא? יש לך בתוך הנשק פילים. בקיצור, אחרי שקרצפנו יום שלם, התכוננו למפקד, למסדר של המפקד הבסיס, נכנס מפקד הבסיס, כולם עומדים ככה, על המזל שלי, הליצן הזה עומד מולי, מתחיל לעשות לי פרצופים. אנחנו השלישים. נכנס המפקד, הלך צעד, 2-3, ואני אוחז את עצמי כדי לא להתפוצץ מצחוק, וזה גם ככה עושה ככה, התחלנו לצחוק, אבל מה זה צחוק? מפקד הבסיס, לא יודע עד היום איך יצאתי מזה. חודש בצוהר הייתי צריך לקבל על הבושה הזאת. הממקף כמעט התאבד מרוב בושות. המפקד הבסיס נכנס, כולם צוחקים. תבין, אבל איך רדנו ממנו, וואו, מי יודע מה יהיה עכשיו, וזה... אבל זה מה שאני אומר, שאדם מבין אם יש לו עסק, הוא מתנהג בהתאם. זה נקרא עירת הרוממות, שאתה מבין שהשם מרומם מעל כל דבר, אז באופן טבעי, שאתה עושה משהו, אתה מתבייש. זה בושה, זה פחד, אפילו עירת העונש. אבל יש דברים מעל העונש, כן? אומר הרמח"ל ככה,
שלא תחשוב שהדברים האלה באים באופן טבעי, טהרת הלב, זה לא דברים שמוטבעים באדם מלשון טבע. למה קוראים למטבע מטבע? כי תובעים אותו, תובעים לו צורה, עושים עליו דמות, כן? אלא, כן, יש דברים שזה טבע האדם, להיות ער, לישון, לאכול, רעב, שובע, הליכה, זה דברים של טבע. אבל עניינים של עירת שמיים חייבים הרבה הרבה חוכמה, תשומת לב ותחבולות רבות נגד היצר הרע כדי לקנות אותם. על זה נאמר בתחבולות, תעשה לך מלחמה. עם היצר מדובר, מלחמת יצר. לא צריך תורה בשביל ללמד אותך שלנצח את החמאס, צריך להיות בעל תחבולות וטריקים, כן? תכסיסים. זה כל טיפש מבין, זה לא צריך תורה בשביל זה. אלא מה מדובר כאן? בתחבולות, תעשה לך מלחמה, הכוונה מלחמה נגד היצר הרע. וגם שכבר קנית, לרגע אחד שלא תירדם בשמירה. לרגע אחד. למה? אתה רק נרדם לרגע, הכל הולך. שבוע ימים של חוסר תשומת לב, כל העירת שמיים שלך ירדה כמו פנצ'ר בגלגל. ראיתם באיזה מהירות יוצא האוויר? זה נקרא ככה. אתה בונה, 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 להרוס לשניות. מה? הלכת למסיבה אחת לא צנועה, כל הקדושה שלך נפלה. כל העירת שמיים שלך נפלה. השתתפת באיזה ארוחת שחיתות אחת, כל העירת שמיים שלך ירדה. אתה יכול 10 שנים לבנות את זה, ושעה להפסיד את הכל. זה לא צחוק, העולם הזה זה לא צחוק. לבנות לוקח הרבה, להרוס תמיד זה קל. אחר כך לבנות מחדש עוד יותר קשה מהפעם הראשונה. שומעים? אומר ככה, לא יחסרו דרכים להרחיק מפסידיהם. אם כן, איפה, איך לא יצטרך להוציא זמן על העיון הזה? איך אדם לא ישקיע את כל הזמן שלו בלעיין בדברים האלה? תדעו לכם, רוב הנכשלים עם חף, רוב הנכשלים בעולם, מה שנקרא באנגלית the losers, הלוזרים, הם לוזרים בגלל שלא שמו לב לפרטים הקטנים. תשמעו טוב, כולם בסך הכל הכללי יודעים, לא תרצח, לא תגנוב, מבינים. הפרטים הקטנים זה מה שמפילים את האנשים. ראיתי דבר מאוד יפה ביציאת מצרים. לפני שהתחילה יציאת מצרים, הקדוש ברוך הוא שלח את משה להזהיר את פרעה 10 פעמים. כל פעם חטפו מכה, כל חודש מכה חדשה, שנה שלמה, 10 המכות. אחר כך באחד הפעמים כתוב שמה שמשה אמר לו לפרעה שכל החיות ימותו, שהשם יביא מכה וכל החיות ימותו. זה יכול להיות, זה מיליונים של דולרים, פעמיים החיות נפגעו, אז זה מיליונים של דולרים. תחשוב, זה אימפריה, כל אחד יש לו כמה בהמות, זה המון כסף. חוץ מזה שצריכים אותם, אין רכבים, יש לך סוס, חמור, בלי זה אתה כמו אחד ששרפו לך עכשיו, תראה לך שורפים את כל המכוניות באמריקה עכשיו. זה מכה נוראית פה, כן? כי אין להם מכוניות, אז אין להם סוסים, חמורים, פרות, שברים, הוא חורש את המחרשה, את השדה, כל אחד, זה הנכס שלהם. אז כתוב, אלה שיראו את השם, את דבר השם, המצרים שפחדו מהשם, החביאו את הבהמות שלהם בתוך הבית וניצלו. ומה הפוך מאלה שיש להם יראת שמיים? לא כתוב ואלה שלא יראו את השם, לא כתוב. כתוב ואת שלא שמו את ליבם, לא שמו לב, הבהמות שלהם מתו. זאת אומרת, מה ההפך של ירא שמיים? מה כולם אומרים? אין לו יראת שמיים. יש לו יראת שמיים? אין לו יראת שמיים. לא מה שכתוב בתורה. בתורה כתוב, יש לו יראת שמיים, או לא שם לב. זה ההפך. אם אתה לא שם לב לפרטים, אתה משלם מחיר כבד מאוד. לכן, תזכרו את המילה הזאת, צריך לעיין על כל פרט בחיים. כדאי לי, משתלם לי, יש שיעור תורה, יש עוד שיעור תורה. אחד פה, אחד שני בלוקים ליד. מי מדבר? על מה הוא מדבר? איזה שיעור מועיל לי יותר? באיזה שיעור אני אתעלה יותר? באיזה שיעור אני אתקרב יותר להשם? לא איזה שיעור יותר מעניין. שטויות, מעניין זה הממלא שאחרי שעה שוכחים. לא איזה דרשן מספר יותר בדיחות, ואיך אומרים, יש יותר חבר'ה באים. לא איפה יש בחורות, אולי אני אמצא איזה שידוך. לא.
זאת אומרת, איזה מרצה מזעזע לי את המאיים, שאני קם מהשיעור ואני יוצא בדלת, אני מרגיש, חביבי, אני חייב להתעורר. לשם אני חייב ללכת. זה נקרא מעיין. יש כאלה הולכים לפי איפה יהיה יותר אקשן. אולי נותנים אוכל, פיצות, סושי, יהיה שוארמה, לא יהיה, כל מיני דברים של טיפשים. מה יוצא מהשטויות האלה? מה שאתה צריך לדעת, איפה מזעזים לי את הנשמה, איפה מנערים את הנשמה שלי מכל הזבל שנדבק בה? שם אני צריך ללכת. הבנתם? יש לך שני חברים, כל דבר צריך עיון. כל פעם שאני הולך לחבר הזה, זה נגמר באיזה שטות. כל פעם שאני הולך לחבר הזה, אנחנו גומרים בבית המדרש או באיזה שיעור תורה. למי אני צריך ללכת? צריך אדם לעיין. לעיין. מציעים לך בחורה כזאת, מציעים לך בחורה כזאת. ישר אתה מתפתה ליופי, אבא של העשיר, כל מיני שטויות. ישר אתה צריך לעיין איזה בחורה היא צדיקה, ותהיה אמא טובה ותגדל ילדים צדיקים, אשר יהיו פושטקים מסתובבים ברחובות. איזה? אז צריך לעיין על הפרטים החשובים. במילים אחרות, כל פרט בחיים צריך עיון. עבודה, לימודים, הליכה ברחוב, הורים, יחסים עם הורים, אתה יום אחד מגדל ילדים, מה להגיד, מה מותר, מה אסור. אדם לא, העולם זה לא הפקר. זה לא סתם אדם נולד לתוהו. כל הרהור שלך מחשבים אותו חזק מאוד בשמיים. מה אתה חושב, שהעולם הוא הפקרות? שעכשיו אתה יושן עד שתיים בצהריים ואף אחד לא רואה? רבי יוסף קארו כותב השולחן ערוך, פעם אחת בחיים שלו התעורר בשבע. חודש אחרי זה המלאך לא נגלה אליו. אמר לו, למה לא באת יותר? יש ספר מגיד משרים, כל מה שהמלאך אמר לו הוא כתב. הוא אומר לו, בגלל שקמת מאוחר, שבע בבוקר. שומעים? במקום שש או חמש הוא קם שבע. הלוואי עליכם, תקומו בשבע כל יום. אתה יודע למה אתה אומר את זה? בשיעור שעבר, לא אתה, הוא אמר אני קם בשש, כי השיעור שעבר הוא לא שם לב. אם הוא היה שם לב בשיעור שעבר, הוא לא היה אומר את זה. כי עכשיו אני אסביר לך מה. אדם, כל הזמן יש לו יצר רע להבליט את עצמו במה הוא טוב. ומה התורה אומרת? נכון שאמרתי את זה שיעור שעבר? ומה התורה אומרת? אדם צריך כל הזמן... כל הזמן, אתם יודעים מה ההבדל בין אדם גדול לאדם קטן? שאדם קטן הוא כל הזמן עסוק בלהחביא את החסרונות שלו. ואדם גדול הוא כל הזמן עסוק בלהחביא את היתרונות שלו. הבנתם? למשל, מי תרם סוכר לבית הכנסת? לא יודע, היה שם איזה מישהו. זה הוא, הוא לא אומר אני. הוא אומר, הייתי איזה מישהו. לא, מותר, לצורך הנבה זה מצווה. יש דברים שמצווה להחביא את האמת. מי הביא? וואלה, לא יודע איזה מזל יש סוכר. לא אומר, אני תורם פה כבר סוכר 20 שנה. יש איזו ישיבה, אני חושב מיר או לקווד, אחת הישיבות הגדולות, יש שם אחד תרם סוכר 20 שנה עד שתפסו אותו על חם. 20 שנה הוא הצליח להבריח את הסוכר בלי שאף אחד יתפוס אותו. ואף אחד לא הבין מאיפה בא הסוכר כאן בפינה תה. שומעים? למה? הוא לא רוצה כבוד. לא כמו היום, אחד תורם 100 דולר, רוצה שהשם שלו יהיה על הבניין. אם לא, הוא לא בא. כן? טוב. הוא דואג שכל הצלמים יבואו גם, בזמן שהוא רושם את הצ'ק. בסוף מתברר שזה דיו שמתעדה אחרי שעה. טוב. הלאה. כיוון שכבר התעמת אצל כל חכם, תקשיבו טוב. כיוון שכבר התעמת אצל כל חכם צורך תמימות עבודה, כל אדם שהגיע למדרגה של חכם בתורה, הוא כבר מבין מהי שלמות העבודה בעולם הזה. וחובת טהרתה, מה זה חובת טהרתה? וניקיונה, מה העבודה הנקייה, נקייה מפסולת. ושזולת אלה אינה נרצית ודאי כלל. אלא נמאסת ומתועבת. שומעים? אדם שעושה דברים טוב ורע מעורב, הטוב הוא מאוס. למה הדבר דומה? עכשיו אדם עשה מרק, איך אומרים? יקר, בשרים, תבלינים, יש, שמעתי, יש תבלין עולה 1,000 דולר לאונס.
קצת חופן כזה מהתבלין הזה, $1,000 עולה. שכחתי. כן, יכול להיות. עכשיו תאר לך שאתה שם. בקיצור, התבלין הזה מאוד יקר. עכשיו תאר לך, אתה עושה מרק כזה שהשקעת בו $1,000, בסוף שמת בפנים, אני יודע מה, איזה משהו ככה, לכלוך, שמן שרוף, לא יודע מה. הרסת את הכל. זאת אומרת, הכל היה טוב, אבל מעורב בו פסולת, הפסולת ממאיסה את כל התבשיל. שומעים? נמאסת ומתואבת. זאת אומרת, אתה דתי, אבל אתה מתואב בעיני השם. שכר מצווה, מצווה שכר עבר. אבל איזה מצווה? אז אני מסביר, מצווה מתואבת. למה מתואבת? הוא לא עושה לשם שמיים, הוא עושה בשביל הגאווה. שיגידו לו איזה גבר אתה, איזה בעל צדקה אתה, כל הכבוד. יש אישה אחת, עושה 7 ברכות לחתן ולכלה, שבוע, ימים, בישולים, קניות, כלפת, מבשלת, מזיעה במטבח, ככה, הכל, בשביל 10 דקות של התהילה. מירי, איזה בשלנית את, איזה בית, איזה רוח, איזה חסד, איזה תודה לבעלת הבית ולבעלה שתרחו ופעם. כל אנשים ככה. כל זה רק בשביל זה היה. אז לא נחשב מצווה. כל אנשים ככה. אדם, אדם. אם הודו לה anyway, בסדר, זה לא גורע מהמצווה שלה, אבל אם כל התהליך היה בשביל אותם 10 דקות, אז זה כבר לא מצווה. מה אתה עושה? אתה עושה משהו כדי לקבל כבוד. לא בגלל שהשם אמר. כי עובדה שאם היו אומרים לה תעבדי ותבשלי את הכל, ואף אחד לא יגיד שזה את, וגם לא יעשו את זה אצלך בבית, בבית אחר. לא ידעו שזה את. כבר 90% לא היו מסכימות. מה? אז בשביל מה אני תורחת? מובן? כמו כל מיני דברים. יש כל מיני דברים. יש אדם, אומרים לו, תשמע, לאישה הזאת אין טרמפ הביתה. אתה יכול לתת לה טרמפ, זה בכלל לא בכיוון שלו. מסתכל אם היא יפה או לא. אם הוא יפה, הוא קופץ לתת לה טרמפ. יהיה לו נעים 20 דקות לדבר עם אישה יפה. כולו מתואב, משוקץ. זה נחשב לו חסד? כל שנייה עבירה. אבל אם הוא קודם כל אומר כן, כי זה לא משנה, אפילו סקנה ב-90. קודם כל חסד. והמטרה היא פה חסד, לא המטרה שיצא לי מזה משהו. הלאה. אומר ככה, כל לבבות דורש השם, כי כל לבבות דורש השם, וכל יצר מחשבות הוא מבין. מה נענה ביום תוכחה אם התרשלנו מן העיון הזה? מה נוכל לומר ביום הדין אם לא שמנו לב על הפרטים האלה, כן? שהוא עיקר מה השם אלוקינו שואל מעימנו. מה כתוב בתורה? ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעמך, כי אם להירא את השם אלוקיך, נכון? זה הדבר הראשון שמבקשים ממך, זה יראת שמיים, כן? השם מבקש מכל אדם יראת שמיים. והאבל והתאווה של החומר, של האוכל, של השטויות, של העצלות, של הנשים, של הבגדים, של התכשיטים, של המכוניות, הורס אותנו ומפריד בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. שומעים? כל המומים האלה שיש בנו הם מסך בינינו לבין השם. לכן אדם שכל הזמן רודף אחר התענוגות לעולם לא זוכה להתקרב לקדוש ברוך הוא אפילו דקה אחת בחייו. זה לא אמרתי עכשיו שאם האוכל טעים אז אתה צריך לסבול ולשים עליו מלח שלא יהיה טעים, לא. גם לא אמרתי שאם חסר מלח אז תאכל בלי תסבול, כי כיוון שלא באנו לעולם הזה ליהנות כמו בעלי חיים, כן? אבל להיות מכור לזה זה כבר בעיה. זאת אומרת, הוא כבר כל הלילה חושב, הוא מחר אני נכנס לבייגל סטור, הריח של העוגות, של הקורסונים, איזה כיף. וואו, אני ארוחה, ביצים, צ'יפ, זה, כל הזמן. אלה שאוהבים אוכל, הם לא יכולים להפסיק לדבר על זה. רק על זה, איזה אוכל היה. הדבר הראשון, יש כמה אנשים היו בחתונה. אתה שואל כל אחד, מה היה בחתונה? איזה אוכל מופקר. השני, איזה אנשים עשירים, מופקר. השלישי, איזה די-ג'יי, מופקר. הרביעי,
איזה עירת שמיים, איזה צניעות. סוף סוף אחד נורמלי פה. הבנתם? אז מה רואים? אחד מחור, שני מחור, שלישי מחור, רביעי בן אדם. כולם מחורים, היצר שולט בהם. איך אמר לי אבא שלי פעם? תיזהר שאחד החברים שלך לא ישיר סיגריות באוטו אף פעם. אמרתי לו, מה זה סיגריות? כמה עולה? 2 שקלים, 3 שקלים. אומר לי, ישברו לך את החלון בשביל זה. אמרתי לו, מה, מי ישבור בשביל קופסה סיגריות, בשביל כמה שקלים? אומר לי, זה לא הכסף. מי שעכשיו צריך סיגריה אחרי ארוחה ואין לו, ישרוף גם את האוטו בשביל להוציא את הקופסה משם. תאווה. תאווה. כך אדם עכשיו, שאכל ארוחה, ואיך אומרים? בא לו סיגריה. ועכשיו אין, כל הקיוסקים בארץ סגורים. ילך שעה בשביל לקיוסק שהוא נמצא 3 קילומטר מהבית בשביל לקנות קופסה או לא? בטח ילך. כולם הולכים. תראה איזה אפס. הוא עוד אחד, תראו, הוא אחד שעוד אומר, מה הוא אומר? הדתיים, הכל אסור, אסור, אסור. אתם אסורים, אתם חיים במאסר, ובפועל הוא האסיר הכי גדול שהיצר הרע, אסר אותו מכל הכיוונים. כמו שקושרים כלב ברצועה, ככה הוא קשור אצל היצר הרע. סיגריה, היצר הרע לוקח אותו 3 קילומטר. רואה איזה בחורה בחוף הים, כמו אריה רעב, הוא רץ. למה? אין לו בחירה משל עצמו כבר, מסכן. התאוות מזיזות אותו, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ובסוף על אחד שמשוחרר מהיצר הרע, הוא אומר אסיר. אסור, אסור. הפוך, איזו הגיבור הכובש את יצרו. לא אחד שנתון לתוך התאוות של היצר, שהיצר מתעתע בו ימין ושמאל. ומה? אם לא נסתכלנו ולא עיינו מהי העירה האמיתית, ומהי ענפיה, מה יוצא מהעירה הזאת. היום, היצר הרע מצא תכסיס גאוני, איך להפיל את כולם בפח. כל דרשן שמדבר דברים, מילים כדורבנות, על עירת שמיים, על עונשים, על כל מיני דברים, כולם צועקים, מפחיד. מדכא, קיצוני, מצאו מילים לזה. ואז נהיה מין כזה עליהום. עד שסוף סוף אחד קורא דברים מהתורה, לא רוצים לשמוע. מחפשים את הבדרנים. וואו, איזה בדרן, הרב הזה, כדאי לך לשמוע אותו. נהיה סטנדאפ קומדי. טיפש, מה יועיל לך הבדיחות האלו? שנועה אתה בא לשיעור תורה אם לא בשביל להתעורר. והאדם יכול להתעורר בלי שיראו לו לאן פניו מועדות, אם הוא לא יחזור בתשובה? הרי הוא לא מתעורר, אז מה אתה בוכה? הרופא אומר לך, מה מצבך? מה אתה רוצה, שישקר לך, יגיד לך, מצבך טוב, קח 2 כדורים מהאקמול? מה אתה רוצה? והחפץ חיים לפני 100 שנה כבר עשה ועדה של כל הרבנים ברדין, והוא אמר להם לרבנים, פעם הדרשנים דיברו רק על דבר אחד, נושא אחד, גן עדן גיהנום, כמנה שכר ועונש, זהו. כל הדרשות, כל המקומות, נושא אחד. לא היה צריך לכתוב נושא בפליירים. לא כמו היום. מה יהיה הנושא? מה אתה באוניברסיטה? מה אכפת לך מה הנושא? שיעור תורה! שיעור תורה, דברי אלוקים חיים. מה אכפת לך הנושא? היה רק נושא אחד. הערב הולך להצליף בי ולהעיר אותי, לנענע אותי מכל הזבל שיש בי. לנער אותי! כמו שהתרנגול ככה מנער את עצמו, יוצא כל האבק. לך תוציא אחד-אחד, ייקח לך שנים. נער את עצמו, הכל אף. זה מה שצריך בשיעור. אז החפץ חיים אומר, היום כבר לא מדברים על גן עדן גיהנום. פוחדים לדבר על זה. ולא רק שלא מועילים, כותב החפץ חיים, אלא אף מזיקים. שומעים? לא רק שלא מועילים כלום בשיעורי תורה שלהם, אלה שלא מדברים על עירת הדין, על יום הדין, לא מועילים, מזיקים. למה מזיקים? בואו נראה מי פיקח פה. לא מועילים, אני מבין. אני מסכים, פשוט, לא מועילים. סתם, מדברים. כמו ראית סרט אחרי שבוע, אתה לא זוכר כלום במילא. לא השפיע עליך. אבל למה מזיקים? הוא יחזור אותו טעויות שעשה מכל היום. בסדר, זה הוא היה עושה גם בלי הדרשה. מזיקים, הכוונה, עושים אותו יותר גרוע. ממה שהיה לפני הדרשה. המקימים כל כזה חמור. אז אני אגיד לכם למה מזיקים. שיושבים לך בשיעור 50 איש,
וחמישה מהם גרים עם גויה בבית, 30 מהם חללי שבת קבוע, 20 מהם קעקועים ועגילים, נזמים, ככה כמו עבדים באפריקה, כל אחד. ואתה במקום לדבר על הדברים האלה, מספר להם כמה בדיחות וסיפורי אלף לילה ולילה. מה הרושם שמתקבל אצלם? הנה, הרב ראה אותי, ולא הזיז לי. פעם, איש אחד אמר לי, אתה אמרת לי את זה ואת זה ואת זה ואת זה, והנה, אני הייתי אצל הרב הזה בשבת חתן, תרחתי אצלו בבית, ישבתי לידו בשולחן, ולא אמר לי כלום מהדברים האלה שאתה אומר לי. מה הפירוש? תראו איזה נזק עשה אותו רב. זה כבר כמה שנים חושב שהוא צדיק, בגלל שהוא ישב ליד רב מפורסם, והרב הזה לא אמר לו איך אתה מחלל שבת, למה אתה לא מתפלל, למה אין לך כיפה, למה אין לך ציצית, כלום לא אמר לו. שבת שלמה הוא היה אצלו בבית, אותו אחד לא מתקדם בכלום, בגלל שישב ליד אותו רב, ולא אמר לו כלום. תראו כמה התורה צודקת. מה כתוב בתורה? הוכח, תוכיח את עמיתך, ולא תישא עליו חטא. אתה לא תוכיח אותו, אתה אשם בחטאים שלו, חביבי. אתה נענש. בגלל זה הכניסו יהודים צדיקים לתאי גזים, שהם לא הוכיחו את האלה שחיללו ועשו עבירות. הם היו צדיקים, אבל לא אמרו לרשעים כלום. הכניסו את הצדיקים עם הרשעים ביחד. למה? אם אתה באמת אוהב את השם, אתה לא יכול לישון בלילה שאח שלך או דוד שלך או השכן עושים עבירות, מכעיסים את השם, מכאיבים לו, ואתה מעשן, יושב, שותה, נהנה, לומד גמרא, יפה מאוד. איזה מין יראת שמיים זאת. אדם יראה חייל, שהוא חייל טוב, ורואה מסביבו חיילים שמתרשלים בשמירה, לא שומרים, יכולים להביא אסון על המדינה. אז הוא עושה את שלו, הוא עומד ככה עם הנשק, מסתכל כל הלילה ער, ורואה כל החיילים עושה איזה משחק, כשיש באיזה קלפים, זה מה שהם שמים, והוא נוחר. ולא מדווח עליהם. זה חייל טוב? לא. זה חייל מופקר, אבל הוא עשה את מה שהוטל עליו. אבל הוא חייל מופקר, כי לא אכפת לו מה שיקרה לעם. למה? כי הוא אגואיסט. לכן, שמתים, הוא גם מת, גם הוא מת. גם הוא מת, אם היה מדווח, הם לא היו מתים. הוא לא דיווח, כולם מתים ביחד, אין, שמתקיפים גם הוא מת. אבל אם הוא היה עושה את מה שהוא צריך לעשות, לפחות היה עליו לדבר עם החיילים, חבר'ה, זה חיים ומוות פה, אין זמן לשש בש עכשיו. כל דבר בעיתו וזמנו. אז הוא היה משכנע אותם, אז שהייתה בהתקפה, היינו מצילים את עצמנו. כיוון ששתקת, נפלת יחד איתם. איך אומרים, אוי לרשע ואוי לשכנו. טוב, נתקדם הלאה. אומר ככה הרמח"ל, רבותיי, זה דברים, איך אומרים, אם זה לא יעזור, אז באמת מצבנו אנוש. אומר ככה, איך נמצאיה בנו, על מה הוא מדבר? איך אנחנו נזכה להגיע למדרגה של עירה אמיתית, איך נקנה אותה? איך נמלט מן ההבל העולמי? כדורגל, ליגת אלופות, NBA, פיינל פור, טורניר טניס, דוגמניות, חוף חדש, סרט יצא, איך נימנע? אז אמר הבוכרי שמגיע הלילה לתת הופעה, איך נימנע מכל השטויות האלו? שומעים? איך נימנע מזה? תקשיבו טוב. איך נשכח אותם מליבנו, את כל השטויות האלה שמסיחים את דעתנו מלהתקרב אל השם? ראית פעם מישהו שיושב עכשיו שומע איזה הופעה, שותה וויסקי ובאותו זמן הוא חושב על הקדוש ברוך הוא ויש לו יראת שמיים? לא. זה פריקת עול טוטלית, אפילו שזה רק שעה-שעתיים. אבל פריקת עול, איך אומרים? אבא של הפריקות עול. תבדקו, תראו אם אחד יושב עכשיו שומע איזה הופעה, מעשן, שותה, אם יש לו עכשיו זמן הקדוש ברוך הוא. עד כדי כך שאפילו אומרים יש ערבית, חצי מהאנשים לא הולכים להתפלל. עזוב אותי עכשיו ערבית, אין נשמע מוזיקה ונעשן סיגריה וויסקי. אכול ושתו כי מחר נמות. אבל זקן יש לו. גם קרס. אבל זקן יש לו. לפעמים גם פאות. הלא תשכח, הלא תשכח ותלך על פי שידענו חובתה. אנחנו יודעים כמה זה חשוב. וסאמהו, משהו פה קורה שאנחנו לא מצליחים.
שאני אומר הזמר הבוכרי, אני מתכוון גם הפרסי והאשכנזי, כן? שיהיה ברור. לא, אולי אתם לא הבנתם. כל אחד והחולשות שלו. אהבה כמו כן, אם לא נשתדל לקבוע אותה בליבנו, בכוח כל האמצעים המגיעים אותנו לזה, איך ממצאי הבנו, מאין יבוא הדבקות וההתלהבות וההתלהטות בנפשותנו, אמו יתברך עם הקדוש ברוך הוא ועם תורתו, אם לא נשאל גדלותו ואל רוממותו. מתי אדם מתאהב בהשם? הרמב״ם כותב, הרי יש מצווה, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך וכל נפשך. איך אפשר להתאהב בהשם? מתאהבים בבריאה של השם, ואז מגיעים להכרה איזה גדול השם. כן, למשל, שאתה עכשיו יודע שחס וחלילה יש איזה קרוב משפחה שלך שצריך ניתוח מוח, ולא יודעים מה. עכשיו, אתה לא יודע מה זה ניתוח מוח. אז עכשיו אתה רואה את הרופא, בא עם השפם שלו, נכנס לחדר ניתוח, יוצא אחרי 3 שעות, תודה רבה דוקטור, החולה בהתאוששות, הכל בסדר. אז עשית קצת כבוד לרופא, תודה, מעריכים את זה, לוחץ לו את היד, נגמר. למחרת, שמראים לך עכשיו את כל הניתוח בווידאו, ואתה רואה איזה ידע עצום ואיזה שליטה ביד יש לרופא הזה, ואיך הוא פתח את כל המוח ונכנס והזיז וחתך מלמעלה, דברים אדירים, ועם רובוט ומיקרוסקופ וככה יש לו אתה משתגע, ואיך כל טעות הכי קטנה הורגת את הבן אדם או שהופכת אותו למשותק. ולמחרת שאתה רואה את הרופא, השלום שאתה אומר לו והתודה היא פי מיליון יותר גדולה. למה? כי סוף סוף הכרת בגדלותו של אותו רופא. אתמול חשבת סתם, מה עשה? עשה ככה, חתך, תפר, נגמר. פתאום שראית את כל הניתוח, ראית איזה גדלות יש לו, איזה ידע, איזה חוכמה, איזה ניסיון, איזה ידיים יציבות, איזה בעל מקצוע. אז פתאום התרשמת מאוד, וואו, תראה מה זה. עכשיו תלחת כמה וכמה, הקדוש ברוך הוא שברא את הרופא הזה ונתן לו את היכולות שיש לו. איך לא תתאהב בו, במיוחד שהוא אומר לך, אתה בני, בני אהובי ישראל, בני, בני בכורי, בני אהובי, בנים אתם להשם אלוקיכם, בכם בחרתי מכל העמים. שומעים? אדם מתאהב בו, הרמב״ם כותב, אתה מסתכל על הבריאה, אתה מתאהב בהשם. הנה, הרופא באמבולנס. טוב, לפני שנסיים, אני רוצה את ההקדמה לפחות לסיים. אומר הרמח"ל ככה, שלמה המלך כתב, אם זה במשלי ב' פסוק ד' ה', אם תבקשנה ככסף, ככסף, וכמטמונים תחפשנה, שומעים? אז תבין יראת השם. פסוק הזה הוא עמוק מאוד, שמעו טוב, יש כאן סדר. אדם שעכשיו מחפש משהו, איך יודעים אם הוא חיפש באמת? למשל, אני שאני אומר לבן שלי, אני אומר לו, תחפש את המפתחות של האוטו. אחרי 5 שניות הוא אומר לו, I didn't find it. 5 שניות. הוא חיכה 5 שניות כדי לעשות את עצמו כאילו חיפש. למה לא אכפת לו? עסוק במשחקים שלו, בשטויות שלו, וגם הוא לא בא איתי. אז לא בוער לו עכשיו שנמצא את המפתחות. אבל שאני צריך לקחת אותו לאיזה משחק או לאיזה מקום, לחבר שלו, אני אומר לו, תחפש את המפתחות. אחוז אימה הוא מחפש את המפתחות. בא לארון, למכנסיים, לג'קט, לתיק, במעיל, פותח, הופך, צועק. אם הוא לא מוצא, הוא בוכה. מה ההבדל? זה מה שכותב שלמה המלך. תראו איזה פסוק. אם תבקשנה, אם באמת אתה תרצה, אם, איך אומרים, אין לדבר העומד בפני הרצון, אם באמת אתה תרצה, ככסף וכמטמונים תחפשנה. אתה רוצה באמת יראת שמיים? איך שאתה מחפש אוצר? ראיתם את אלה שמחפשים אוצר, איך הם הורגים את עצמם? חופרים, חופרים, פתאום יש להם כוח. ככה אתה צריך לחפש את היראת שמיים. ואם ככה תעשה, ודאי תמצא. יגעת ומצאת, תאמין. לא יגעת, אל תגיד שלא יגעת ומצאת, אז אתה שטויות, הכל שקר. יש את הזמר הזה, קוראים לו מתתיהו. לפני כמה שנים פתאום העולם רעש וגעש, פתאום קם כוכב חדש,
חבדניק, זקן, שר שירים של קושים, מהמקומות הכי שפלים בהיסטוריה. ויעני, יעני, ילבי שלם, ירושלים, ג'רוסלם, איך אומרים, לערים על הציבור. עשה את עצמו החסיד הגדול, אליהו הנביא. ואני תמיד אמרתי לאנשים ששאלו אותי עליו, לא רק שאסור היה לשמוע אותו, כל התשובה שלו זה בלוף אחד גדול. הכל בלוף, הכל חיצוני. היום הודיעו שהוריד את הזקן, הוריד את הפיות, זרק את הכיפה. כן? היום הודיעו. עכשיו אנשים שואלים לי, שואלים אותי, מה יש לך להגיד על מתתיהו שאומר שיש לו ספקות עם היהדות אמת או כל מיני שטויות? אחד כזה אי פעם היה ירא שמיים, הוא בכלל הגיע להכרה מי זה הקדוש ברוך הוא, הכל סתם חיצוני. הכל חיצוני, חיפש, היה לו רקנות. אז הוא חושב שהוא חזר בתשובה, זה שם למה שאני תמיד מזהיר אתכם. אני אומר לכם, אתם צריכים לדעת, זה שאתה שומר שבת, התחלת תפילין, יפה מאוד, זה התחלה יפה. אבל אם לא תעמיק חזק להגיע למדרגות האלה, אתה נופל בסוף. בגלל שכל זה רק חיצוני, זה לא יחזיק מעמד. כל דבר צריך שהשורש יהיה חזק מאוד באדמה. עד שאתה שם והשורשים לא חזקים, רוח הכי קלה מפילה אותו. הבנתם? אדם שעסוק כל היום בזנות, בחורות, גויים, גויות, דוגמניות, כל היום מדבר עם כל מיני פלגמטים ופלגמטיות, ולא לומד תורה. כל מה שמעניין אותו זה שירים של קושים, וכבר התחיל לשיר עם כל מיני קושים, עם שיני זהב, כל מיני בהמות הכי גדולות שיש בכדור הארץ, מסומנים, נרקומנים, פרוצים בעריות, אלה החברים שלו על הבמה, וקוראים לו דתי? מי הטיפש שהאמין שאחד כזה הוא ירא שמיים בכלל? מי? שומעים מה אני אומר פה או לא? הוא לא הזמר היחיד, הרבה מהזמרים האלה זה בלוף, זה יופי של קריירה. שמים כיפה, עושים את עצמם דתיים, ועושים מה שבא להם. תראו אותם באטלנטיק סיטי, אולי גם בשבת, עם משקפי שמש שלא יכירו אותם. כן? גועל נפש, חילול השם נורא. אז כתוב ככה, אין אומר, אז תבין פילוסופיה, תהיה פילוסוף, תהיה, איך אומרים, הוגה דעות. אז תבין תכונה, אז תבין רפואה, אז תבין דינים, אז תבין הלכות, לא. אלא אז תבין יראת השם, שזה החוכמה הכי גדולה מכל החוכמות. מה כתוב? ראשית חוכמה, יראת השם. מה זה החוכמה האמיתית? הכל מתחיל ונגמר בדבר אחד, יראת שמיים. יש לך את זה, זכית. אין לך את זה, אין לך כלום. הרי לך שלהבין העירה, להבין מה זה עירת שמיים. אתם חושבים שאתם מבינים מה זה עירת שמיים? אתם חולמים. איך אני יודע שאתם לא מבינים? אם הייתם מבינים מה זה עירת שמיים, הייתם מאשנים גרס? הייתם אומרים הייתם עומדים ברחוב עכשיו הייתם צריכים להיות עוד יותר שקטים, שלא ידעו על מי אני מדבר. אסור לכם לדבר. חלק הפסיקו פה, אני יודע. אחרי השיעור שדיברנו על זה, הפסיקו. למה אתה מסתכל עלינו חזק? חלק הפסיקו. אתה יודע, אני דבר אחד למדתי מבית ספר יסודי. לא הרבה. יסודי. כן. אבל דבר אחד למדתי. פעם המורה אמרה משהו וקפצתי לפני שהיא סיימה, אז היא אמרה לי משפט, אל תהיה חמור קופץ בראש. הסגרת את עצמך. אז אני אומר שאני עכשיו אומר על זה, ברגע שאתה קופץ אתה נהפך לחשוד. שתוק! מה אתה קופץ? אלש! לא אמרתי שאתה קופץ זה סימן שאתה מאשן. אתה נהפך לחשוד בעיני זה שמדבר. עדיף שתשתוק. בקיצור, טוב, בקיצור, מי שיש לו יראת שמיים הוא לא לץ, הוא יושב ולומד, הוא רציני, הוא מתלבש אחרת, התורה שלו אחרת, כל ההתנהגות שלו משתנה, אתה רואה ישר עליו, ישר מרגישים עליו שהוא בן אדם אחר. ומי שאין לו עירת שמיים, בסדר, יש לו כיפה, גודל של קווטר, מכנסי אור, כל מיני, יש לו את כל הדברים האלה. אבל מה, עירת שמיים באמת אין לו. שומעים?
לפני שנסיים, הוא אומר ככה, אין יראת אדוני היא חוכמה, יראת השם היא חוכמה. אמרו רבותינו זיכרונם לברכה, היראה היא החוכמה. שואלים אותך מי אדם חכם, גמר אוניברסיטת ירושלים בהצטיינות, היה בהרווארד, היה בייל, היה בקולומביה, אסטרונאוט, מתמטיקאי, פילוסוף, מדען, נשיא הפקולטה למשפטים, אלה חכמים, אלה כלום, גורנישט מת גורנישט. מי זה חכם? יודע גמרא בעל פה, גם זה לא חכם. יודע שולחן ערוך בעל פה, גם זה לא חכם. אתם יודעים מה זה חכם? בעיני השם? כל שחוכמתו קודמת ליראתו, חוכמתו לא שווה כלום. כל שיראתו קודמת לחוכמתו, אז חוכמתו היא באמת חוכמה. שומעים? אם החוכמה מולבשת על יראת שמיים, יש לחוכמה ערך. אם לא, זה סתם חמור נושא ספרים. יש גם גויים יודעים דברים. כל היום בולסים חזירים ושרימפסים, והקרש שלהם עד הרצפה. יש אחד בא לרב, אומר לו, כבוד הרב, אני השמנתי מאוד בזמן האחרון, תעזור לי, תתן לי איזה משהו, סגולה להרזות. אז הרב אומר לו, תאכל הרבה עוגות קצפת, תאכל הרבה בשר שמן, תאכל הרבה סוכר, תאכל זה, תאכל הרבה לחם, והקרס תירד. אומר לו, כבוד הרב, בדרך הזאת הקרס תירד? אומר לו, כן, תירד עד הרצפה. רוצה להוריד את הקרס. כן, בקיצור. הוא מה שמשה רבנו עליו השלום כתב, ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעמך? בוא נראה את הסדר. דבר ראשון, מה השם אלוקיך שואל מעמך? כי אם, מה זה כי אם? רק, תשמעו מה, רק ליראה את השם אלוקיך, זה דבר ראשון, ללכת בכל דרכיו, מהו רחום, אף אתה רחום, מהו חנון, אף אתה חנון, מהו נדיב, אף אתה נדיב, כן? הוא ישר, תהיה גם אתה ישר. הוא רחמן, תהיה גם אתה רחמן. זה נקרא ללכת בדרכיו. לאהבה אותו, לאהבה את השם זה רק השלישי. הראשון זה ליראה את השם. לעבוד את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך, זאת אומרת שתהיה מוכן למסור את נפשך ואת כל הכסף שלך על האמת של הקדוש ברוך הוא, כן? לשמור את מצוות השם ואת חוקותיו, חמישה דברים. ואתה יהודי המושלם. יש איזה אחד, אברך, לומד בכולל בבני ברק, גר בדירת חדר בבני ברק, צפוף מאוד, ילדים בבית, דירה מצ'וקמקת. משכורת של אברך, מה יכול לעשות? יום אחד בשבת חלה אחד מבניו, חום גבוה מאוד, הוא פחד, ספק פיקוח נפש. טלפן לרופא, בשבת, חייבים. חום אפשר, יכול להוביל למוות, חום גבוה. הילד בוכה גם, צועק. בקיצור, קרא לרופא, והרופא חילוני. אז הרופא מגיע בשבת, בודק את הילד, אומר לו, אל תדאג, זה לא, זה... יש לו אינפקציה, זה, תקח כדורים, שלושה ימים, הכל יהיה בסדר. אז הרופא רשם לו רצפט בשבת, ואמר לו הרופא 500 שקל, ביקור בית. עכשיו, האברך הזה, מסכן, זה חצי משכורת חודשית שלו, אני יודע כמה הוא מרוויח 2,000 שקל, רבע משכורת שלו, אבל אין לו ברירה, עכשיו שבת. מזומן אין לו בבית, הוא לא ציפה לכזו הוצאה באמצע שבת. הוא צריך לרשום לו צ'ק. עכשיו, האברך הזה חושב, בוא נראה מה עכשיו אני צריך לעשות. אם אני אגיד לרופא החילוני, שמע, אני דתי, אני לא יכול לחשוב לתת לך כסף, תבוא מחר או תבוא בלילה, מה הוא יגיד? דתי, גנב, רמאי, בשביל מה הוא קורא לי, אם הוא לא יכול לשלם, חילול השם יהיה, נכון? הוא ילך, יספר לאשתו, ראית את הדתיים האלה, ראית? לא חסר מזה הרי בתקשורת בארץ כל שנייה. אז הוא פחד מזה, חילול השם. אומר, אבל לרשום לו צ'ק אסור בשבת, זה חילול שבת, זה סקילה, זה לא צחוק. אז הוא חושב, מה יותר גרוע, חילול השם או חילול שבת? הוא, איך אומרים, בין הפטיש לסדן. אז מה עשה? לקח עט שהיה על השולחן עם השיניים, והוציא צ'ק עם השיניים מהמגירה, שם את הצ'ק על השולחן, לקח את העט וכתב עם השיניים אלף. א', ל', פ', זהו, שלוש אותיות. עכשיו
עכשיו הוא אמר 500 שקלים, זה כתב מילה אחת, 1,000. הוא בא לרופא, מביא לו את הצ'ק. עכשיו שאתה כותב בשיניים זה איסור דה רבנן, זה לא איסור דה אורייטה. זה כבר לא סקילה ולא קראת, איסור דה רבנן. אז הוא אומר, תשמע, שווה לי לעשות איסור דה רבנן, אפילו אם אני אענש על זה, כדי להימנע מחילול השם, שזה איסור הכי חמור מדאורייתא, מהתורה. אז הוא מביא לרופא את הצ'ק, אז הרופא מסתכל, רואה כזה, מצ'וקמה כתוב 1,000. אומר לו, אני אמרתי 500. אומר לו, תשמע, תראה היום שבת, ואני מבין שאתה לא כל כך מבין שאסור לכתוב בשבת, אז היה לי הסתפקות, אם אני ארשום 500, זה שני מילים, שני עבירות. ככה אני רק רשמתי מילה אחת, חשבתי איך אני יכול לכתוב רק מילה אחת. אז המילה היחידה שבאה לי בראש זה 1,000. אז הרופא אומר לו, מה, בשביל הדת אתה מוכן להפסיד 500 שקלים? אתה לא נראה לי במיוחד עשיר, רואה איזה בית, הוא גר, ריחם עליו. הוא אומר לו, מה אני אעשה? אבל יש אמת בעולם. קדוש ברוך הוא זן ומפרנס לכל. אני סומך עליו שהוא ראה שאני עושה את רצונו, הוא לא יקפח את פרנסתי בגלל זה. אז זה עשה מאוד רושם על הרופא החילוני הזה. כי איך אומרים, שאדם רואה דוגמה אישית, זה עובד יותר מדרשות. הבנתם? עכשיו נותן לך אדם דרשה על איך להתפלל. זה יפה מאוד, הוא נותן לך הדרכה, מה כדאי, מה לא. הכל נחמד. כשאתה רואה שהאדם הזה גם מתפלל ככה, זה כבר הרבה יותר מהדרשה. אתה אומר, וואו, נאה דורש, נאה מקיים. מוצאי שבת, צלצול בפעמון. בא עוד פעם הרופא, עם צ'ק 500 שקלים עודף. אומר לו האברך, וואו, כל הכבוד, וזה יפה מאוד. אומר לו, אני רוצה להגיד לכם שכל השבת לא הפסקתי לחשוב על המעשה שעשית. מאוד אני מתפעל ממך שאתה, איך אומרים, לא רק שיש לך אמת, אתה גם חי לפי האמת שלך. אני מעריך אנשים שחיים לפי האמת שלהם. התחילו לדבר, נהיו חברים, קבעו ללמוד ביחד. התחיל לעניין, הרופא הוא אדם חכם, הוא למד אוניברסיטה וכו'. התחיל לעניין אותו, רמב״ם, זה, מדע קצת, היה לו שכל האברך הזה. לאט לאט למדו, והרופא חזר בתשובה. עכשיו תראו מה זה. הכל התחיל ממסירות נפש של יהודי, שאין לו מה לאכול, ומוכן עכשיו להפסיד רבע מהמשכורת החודשית שלו, כדי לא לעשות קצת יותר חילול שבת. אפילו, שאם אתה כותב בפה אפילו 100 מילים, זה איסור דרבנן. אבל קצת יותר גדול האיסור, מילה או שניים, כן? אז כדי להוריד באיסור דה רבנן, הוא מוכן להפסיד רבע משכורת חודשית שלו, זה לא צחוק. בשביל האמת. מה השם נתן לו פרס? יחזיר בן אדם יהודי בתשובה, כל מצווה שהוא עושה הולך לו לחשבון. עכשיו יהיה לו ילדים, הילדים ישמרו תורה ומצוות, הולך לו לחשבון. יהיה לו נכדים, הולך לו לחשבון. יהיה לו נינים, מיליארדים של מצוות על 500 שח. ואתם חושבים שאת ה-500 שח הוא הפסיד? ברור שזה חזר לו באיזה דרך לא דרך. ככה דרכי השם. אני תמיד אומר לאנשים, בוא נחשוב בהיגיון. קח את הבוס הכי רע שיש בעולם. הכי רע. אם התאמצת ונשארת עוד 3 שעות כדי לעזור לו בחנות. כלומר, היית צריך ללכת ב6 בערב, היה לחץ, עד 9 נשארת. הוא יודע שאתה עסוק ואתה חייב ללכת, יש לך דברים, ויתרת על הכל והתנדבת, נשארת לו בחנות. לפחות את מה שמגיע לך במילא, אתה מקבל נאמר 10 דולר לשעה, נאמר. אז לפחות 30 דולר הוא ייתן לך, אפילו הרע ביותר, בטוח. הוא יכול להיות ייתן לך כפול או פי 5 גם, תלוי בבוס. אבל את מה שמגיע לך לפי שעה רגילה, ייתן לך, בטוח ייתן לך, ויכול לתת לך הרבה יותר. אז מה, השם יותר גרוע מהבוס הקמצן הרשע הזה? אם השם אמר לך, אל תחלל שבת, ואתה לא הולך להיות ספר בשבת, בגלל שהשם אמר לא לחלל שבת, אתה מפסיד 200 דולר, כביכול מפסיד. האם יעלה בדעתך שהקדוש ברוך הוא, ייתן לך באמת להפסיד את ה-200 דולר האלה בגלל ששמעת בקולו וויתרת על התאוות שלך? אם ככה אתה חושב, אתה במדרגה יותר גרועה משל כלב. אפילו כלב מבין את זה. שומעים מה אמרתי או לא? אני לא חוזר בי. ואני גם לא מתבייש להגיד את זה. אתה במדרגה יותר גרועה מכלב, שתבין. לא רק שאתה לא דתי, לא רק שאין לך אמונה, השכל שלך יותר גרוע משל בעל חיים. שומעים? למה? כי אפילו בעל חיים מבין את זה.
איך יכול להיות שזה שאומר לך תעשה למעני, עוד ילך ויעניש אותך על זה? אתם ראיתם פעם אבא שיש לו כמה ילדים, ודווקא הוא מתנכל לזה שהכי הרבה עוזר לו ואכפת לו ממנו? אבא, הנה קוסטי, אבא, אתה צריך עזרה בחנות, אבא, אתה צריך לנקות את האוטו, מה אתה צריך, אבא, תגיד, מה עושה, מרביץ לו לילד הזה. למה אתה מרביץ לו? האישה שואלת, היא עוזר לי הרבה. ראיתם פעם אבא כזה? לא, אין כאלה. כן, כן. הרב, אני עומד אצל אחד כזה. אין דבר כזה. תאמין לי כבר. הרב, אני עומד אצל אחד כזה. למה הוא מרביץ למה הוא דפוק? אולי בגלל שהוא חושב שהוא ממזר, אז בגלל זה. אותו אחד שאתה עובד אצלו. טוב, הלאה. כן, בואו נסיים את ההקדמה לפחות. שנגיע לחלק א'. כל חלקי שלמות העבודה. שומעים? מי יכול להגיד לי את החמישה שלבים שאמרנו? בקניין, בעבודת השם. יראת שמיים. מה השני? לא, לא, לא. אמרנו... יראת שמיים, הליכה בדרכיו. כן, מה הוא רחום, אף אתה רחום, מה הוא חנון, הליכה בדרכיו. אהבה. אהבה, יפה מאוד, נו. נו, שלמות הלב, לב נקי וטהור, שמירת העיניים, שמירת המצוות, חמישה שלבים, שומעים, לא לשכוח את זה, חשוב. מה הראשון לכל? אין יראה, אין כלום. אין לך, איך אמר אברהם אבינו? למה הוא אמר לאשתו, תגיד לי שאת אחותי? מה אכפת לו להגיד שאשתו? למה? הוא אמר, כי אין יראת אלוקים במקום הזה והרגוני. למה? אשת איש הם לא יגעו, כי זה אישה נשואה, נכון? אז מה הם יעשו? יהרגו אותי, הם רוצחים. ירצחו אותי. בשביל לקחת את אשתי, ירצחו אותי, כי כל עוד אני חי, הם לא יגעו באישה נשואה. שומעים? המצרים הארורים, הטמאים, שמשתחווים לכבש וליאור, לא יגעו באישה נשואה. אבל איציק החילוני משנקין, יש לו חברה נשואה. נכון או לא? מנשה, זה העולם היום. אז מי יותר גרוע, המצרי שמשתחווה לכבש, או איציק משנקין שעושה ככה ומנשק את המזוזה בבוקר? איציק. עושה ככה והולך לריקי. איזה ריקי? אישה נשואה, מה? בפרוצה התורנית שלו. היא מסתפרת אצלו בסלון, ובוכה לו על הצרות שבעלה עושה לה. אתה יכול לקחת אותי למסעדה, אני בודדה, אבל את נשואה, הוא אומר, בהתחלה, מתור נימוס. היא אומר, כן, אבל אני פרודה מבעלי כבר 3 חודשים, זה בסדר. אנחנו בתהליכי גירושין. הולך, עושה איתה איסורי קרת, אחר כך הוא סובל 1,000,000 שנה בגיהנום על זה, ואחר כך הוא אומר, איזה טיפש אני, 10 דקות נהניתי, עכשיו אני משלם על זה 1,000,000 שנה בגיהנום, במשרפות. אין על זה מחילה, לשת איש. קשה לעשות על זה תשובה. קשה לעשות על זה תשובה. זה אחד הדברים היחידים שאפילו תשובה מאוד מאוד קשה לתקן את זה. רק עם יהודיה, נכון? כן. אל תיגע בלשון. כן, כן. גם עם גויה זה, גויה זה עבירה אחרת. גויה... אני לא מרשה שאלות, אמרתי. זה גויה נשואה. בלי שאלות. אתם יודעים, יש פסוק, אומר לפתח, חטאת רובץ. מה פירוש? הרגע אני מסביר למה אסור שאלות, הוא שואל שאלה. שומעים? אתם מכירים את המשפט לפתח חטאת רובץ? אתם מכירים את הכלבים האלה שמחכים ליד הדלת עד שהבעל הבית יבוא? איך שהוא רק פותח 2 סנטימטר מהדלת, מה? הכלב הזה ישר נכנס. למה הכלב לא מחכה שנייה? למה הכלב לא מחכה עד שהבעל הבית ייכנס ואז הוא ייכנס? למה הוא עושה חשבון, תראה עכשיו איזו הזדמנות בלתי חוזרת, אולי תכף הוא יסגור לי את הדלת, אני כבר מחכה פה שעה. ישר איך שנפתח, לא נותן לך לזוז, דוחף את הדלת ונכנס. מה כל כך פה? הוא אומר, תשמע, אולי הוא יסגור את הדלת, אני אשאר פה עד הבוקר. אותו דבר אנשים בשיעור. אתה רק נותן לאיזו שאלה אחת להתפלח, כולם קופצים עם שאלות, נהרס השיעור. ואז מה קורה למחרת? אני מקבל 50 אימיילים. אתם רוצים לקרוא את האימייל שקיבלתי עליכם היום, איזה גוי מדרום אפריקה? עליכם, עליכם. עליכם. אומר לי, הלב שלי נשבר, הגוי כותב. מחוסר הכבוד
שהבחורים בשיעורים שלך נוהגים כלפיך. הורג אותי, כותב הגוי. הגוי כותב... הוא גוי, אין לו לב בכלל. אין לו לצערה של יהודי. מה זה גוי? גוי זה יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא. בצלם אלוקים נבראו כולנו. תראה, במקום לשתוק ולהוריד את הראש מבושה, אתם עוד דוחפים באש ובמים. העיקר יודעים להגיד כבוד הרב, כאילו יש כבוד. כבוד הרב, כבוד הרב, מגיע לך סתירה. כבוד הרב, אוקיי, טוב טוב, חייבים לסיים את ההקדמה, אנחנו לא מספיקים בקצב הזה, יהיה 100 שיעורים. טוב, ככה אומר, ככה שאדם מבין את רוממות הקדוש ברוך הוא יתברך, יירא מלפניו כמו שיירא מלפני מלך גדול ונורא, ויבוש מגדולתו. שומעים? הוא מאוד מאוד נבוך על כל תנועה שהוא בא להתנועע. אם אתה יושב לפני מלך, עשו לך פגישה עם מלך, איזה נשיא מדינה, ראש ממשלה, לא משנה, אפילו בזימבבואה, אתה באמצע שאתה מדבר עם המלך או עם הנשיא, תעשה ככה, תבדוק הודעות? לא. עם חברים כן, איתו לא. בא לך לגרד עכשיו את הראש, בא לך לקנח את האף, כבר עליך הצטברה, אתה מתעלף כבר, זה מטריד. בפנים שלו תעשה ככה, תעשה לו ככה בפנים, אתה מתבייש, נכון? שעכשיו מזמינים אותך לארוחה של איזה אחת, ככה מפואר, במשרתים וזה, כולם אוכלים ככה כמו באנגליה. לא נעים לך לאכול, מה, תיקח עכשיו איזה קוב ותדחוף אותו בתוך הפה? אתה כבר מעדיף לא לאכול, אתה מת מתאווה, איזה אוכל. אתה לא לימדו אותך לאכול בסכין ומזלג, אז מה עכשיו, תתחיל כמו בבית? ככה עם התחינה, נוזל וזה, עם הפלאפל. אתה לא יודע לאכול, אתה לא מטורבת. אז מה אתה עושה? אתה אומר, דבר אחד אתה יודע, בושות אסור לי פה לעשות. מוכנים אותי, מה? אז מה אתה עושה? אני לא מרגיש טוב. אני לא, אני כבר יומיים, קלקול קיבה, סליחה. קצת מים אני אשתה. אז מה הוא עושה? מביא כוס מים. למה? אם אדם עכשיו ליד מישהו חשוב, הוא חושב 100 פעמים מה הוא יעשה. אז ככה אדם צריך להרגיש לפני בוראו כל רגע ורגע, מה זה? לכן בשירותים צריך להיות צנוע. בחדר מיטות, אדם עם אשתו יש הלכות איך להיות. מה אתה לפני מלך מלכי המלכים, מה אתה בהמה? מה אתה נמר ביער? אתה שימפנזה בספארי? מה אתה? כן? יש אנשים שהם יותר גרועים מבהמות. למשל, כלב שעושה צרכיו, מה עושה? כסה את הצרכים. חתול. תראו, תלכו בסבוי, תראו, כושי בא לו עכשיו להשתין, באמצע ליד כולם משתין, עושה שלולית ועולה. במו עיניי ראיתי את זה. לא, לא מנקה, לא מנקה. קודם כל מה, תכנס לשירותים, תעלה, תלך לשירותים, לא? לא אכפת לו, באמצע הרחוב, ליד כולם. גוי. מה גוי? הלאה. אצלנו בבית כברות משלים רבנים, מה אתה יודע? איי, איי, אוי לנו מיום הדין, אוי לנו, אוי לנו, אוי לנו. אוי לנו, גם מפריעים לשיעורי מוסר, אוי לנו. שיעור מוסר ומפריעים. שומעים? אדם חייב לעשות נחת רוח ליוצרו, כן? כמו שהוא משתוקק לפעמים לעשות לאביו ולאמו, והצטער אם חסר זה מצידו מאחרים ויקנה על זה. אם הוא רואה שהוא לא הצליח לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא, חייב שישבר לו הלב על זה. אם הוא רואה יהודי אחר שצייר לקדוש ברוך הוא, חייב להיות קנאי על זה. הורג אותו, איך אני יכול עכשיו לשבת לאכול? אני רואה עכשיו יהודי, הוא מדליק את האוטו בשבת ונוסע לים. איך אני יכול לשבת לעשות קידוש? אני בוער, הדם נוזל לי מהאוזניים. ככה הוא צריך להרגיש. אם לא, הוא רחוק מאוד מהשם. אבא שלך סובל, צורח מכאבים, אתה סובל איתו או לא? אם כן, סימן שאתה אוהב אותו, אם לא, סימן שלא אכפת לך שימות גם. אבל אם הוא צורח מכאבים, איי, השיניים, אני מת, תביא, שים קרח, תביא זה, תביא כדור, הוא צורח, דופק את הראש בקיר, אתה בלחץ. אמא על הבן שלה, ראית, הבן יש לו קצת משהו, ישר, היא בלחץ, היא תמות לפני שהיא תמסור את עצמה להריגה, מה?
כן, ברור, מה? תקראו את הספר של הרב לאו, איך הוא ניצל. מדהים, איך הוא ניצל בבוא, ניצול שואה, הוא היה ילד. איך אמא שלו הכניסה את שני הילדים מתחת למעיל שלה, ואחד הוציאו והשני עבר. בקיצור, ככה, אומר לסיכום, שלא יהיה כפוסח על שני הסעיפים, הכוונה כרובוט. מצוות אנשים מלומדה, כמו רובוט, מוקלט אצלו בראש, הכל עושה בלי לחשוב, רובוט. בזמן שמניח תפילין חושב על העבודה, מתפלל חושב על הביזנס. כל דבר שהוא עושה חושב עכשיו על דברים אחרים, כי זה לא חשוב בעיניו. שיהיה כל ליבו נתון לזה, שמירת כל המצוות כמשמעו, הכל, לא מה שבא לך. והנה כל אלה כללים צריכים פירוש גדול, זה מה שהספר הזה הולך לעשות. ומצאתי חכמנו זיכרונם בברכה, כן? לפי, שסידרו לפי ההדרגה המצטרכת להם לקנות אותם על נכון. והוא מה שכתבו בשעס, שומעים? תורה מביאה לידי זהירות. כשאתה זהיר, אתה לומד תורה, אז אתה מתחיל לדקדק במצוות. פתאום המצווה היא טובה, כמו שצריך. לא חפיף, כמו שהיה עד היום. זהירות מביאה לידי זריזות. אז עכשיו אתה גם לא מבזבז זמן. אתה מנצל את הזמן, נכון. זריזות מביאה לידי נקיות. אתה מתחיל להיות נקי כפיים, אתה כבר לא גנב, אתה כבר יותר... הכל אצלך נקי, כן? נקיות מביאה לידי פרישות. אתה פרוש מכל הבלי העולם הזה, זה כבר לא מעניין אותך. פרישות מביאה לידי טהרה, הלב שלך נהיה טהור. אין לך שום לכלוך בלב, שום כעס, שום קנאה, שום צרות עין, שום תאוות, שום פריצות. רק קדושה. טהרה מביאה לידי חסידות, שזה מדרגה יותר מצדיק. חסיד זה מעל צדיק. חסידות מביאה לידי ענווה. אתה לא מחזיק כלום לעצמך. מי אני? מה אני? אני כלום. אבק ברוח. כמו אברהם אבינו, ומה אמר? אנוכי עפר ואפר. דוד המלך אמר, אנוכי תולעת ולא איש. משה ואהרון אמרו, ואנחנו מה? מה אנחנו? וככה הם הרגישו, לכן זה בתוך התנ"ך. אם זה לא היה אמת, השם היה מכניס את זה לתנ"ך. זאת אומרת, דוד המלך של העולם, לא של ישראל, של העולם, קינג דיוויד, בכל מקום בעולם יודעים מי זה, אמר אני תולעת, והרגיש שהוא תולעת, וכל פלגמט בשוק, הישבן שלו בחוץ, הקרש שלו בחוץ, התחינה נוזלת לו בין השיניים, כן, הגיל בגבה, קעקועים כל הגוף, כמו בהמה, חברה, לא יודע מאיפה הביא אותה, שניהם כמו בעלי חיים, ומה הוא מרגיש? אני צדיק. בא לבית הכנסת, ישר עומד ככה בפרוכת, כמו בכותל. זה מה שהשם מחפש ממך? שם תהילים בנעליים בזמן שהולך להיות כדורגלן בשבת. איך אומרים, הרצחת וגם ירשת? מחתי 20,000 איש שיבוא יחללו שבת בשביל לראות אותך בועט בחתיכת אור, סוליה של נעל, ועוד לוקח את הספר של דוד המלך מכניס בתוך הנעליים שלך? טיפש מטופש, אולי יכניס גול. תנו לו עוד $1,000. זה לא יקרר לו את הגיהנום למסכן הזה, זה מחתיא רבים. מחתיא רבים, אתם יודעים מה זה מחתיא רבים? יש חוטא ויש חוטא ומחתיא. זה הרבה הרבה יותר גרוע. שעכשיו כל האחרים עושים חילולי שבת, זה הכל נכנס לו לחשבון. יוצא שכמה שהוא כדורגלן יותר טוב, הגיהנום שלו יותר ארוך ויותר קשה. מה הקשר? אם הוא היה סתם כדורגלן אפור, אף אחד לא מעניין אותו, אז היו בהם 500 איש לראות אותו בשבת. אז עכשיו יש לו עבירות של 500 חילולי שבת. כיוון שהוא כוכב, קבל הרבה כבוד, כותבים עליו, מפורסם, אז 70,000 איש באים. אז עכשיו הוא צריך שלם על כל ה-70,000. תוריד את הדרוזים, את הערבים, את הרוסים וזה. אז עכשיו 50,000 יהודים היה בקהל. על כל אחד ואחד הוא צריך שלם. שומעים מה קורה פה? הכל הפוך בעולם הזה, הכל הפוך, הכל הפוך, מקנים בו, והוא המסכן הכי גדול בכדור הארץ. אני פעם ישבתי עם כדורגלן נבחרת ישראל, קקון, מוטי קקון, כדורגלן, שעתיים דיברתי איתו, הוא עוד היה כדורגלן, בשיא הקריירה שלו.
תוך שעתיים הוא נהיה שומר שבת. תוך שעתיים. השנתיים האחרונות שלו בקריירה, הוא כבר לא חילל שבת. הוא בא למגרש ברגל, ישן במלון, עשה כל מיני סידורים שלא יבוא באוטו. אז אני אומר, אם אדם שיחק, אבל הוא לא חילל שבת, והוא שיחק במקום שמוקף גדר או אצטדיון וזה, אז עצם המשחק עצמו הוא לא מחלל, רק הבעיה שבאים אחרים. אז אתה יכול לתלות את זה שזה לא בגללו רק באים, באים בגלל כל האחרים. זאת אומרת, גם אם הוא לא היה משחק, היו באים אותם אנשים, פחות או יותר. סך הכל הוא לא היה מרדונה, כן? הוא הביא אולי קהל הזה, אבל גם איתו בלעדו באו לראות את הקבוצה, כן? מתי הבעיה? שבאים לראות רק אותך. אז אסור לך לשחק, בכלל, אפילו אם באת ברגל, שום, אין שום היתר. מצלמים, אמרתי לך, איתך או בלעדיך, יצלמו את הקבוצה. מתי אתה נהפך למחתי הרבים, שבצורה של הפעולה שעשית, בגללך עכשיו מחללים שבת. הבנת? אבל אם היום מחללים איתי או בלעדיי, זאת אומרת, יש 11 שחקנים, נגיד שאתה פצוע, אתה לא בא היום, אתה לא בסגל, שמו מישהו אחר במקומך, באו אותם אנשים, אותה טלוויזיה, אותו הכל, מרים, שלא אתה עכשיו השפעת, אבל אמרתי, ברגע שאתה כוכב העליון, אז במקום שיעבור 5,000, באו עוד 5,000, בגלל שאתה משחק. זאת אומרת, שיודעים שאתה לא משחק, לא באים. אז אסור לך לשחק. אפילו עוד אחד בא רק בגללך אתה בצרה. כי אתה צריך לשלם על כל החילולי שבת שלו, כאילו אתה עשית אותם. אז מה הרווחת? אתה בא ברגל למגרש. אבל בתור ההתחלה לפחות, שאחד רק מתחיל לשמור שבת, שזה לא ניסיון קל. לא ניסיון קל. בתור ההתחלה, איזה רב יגיד לו לא. אי אפשר או הכל או כלום. מתחילים במשהו. בלי שאלות. בסדר, זה לא חשוב עכשיו. תודה אבל, בכל אופן. ממש נסיים. אומר ככה, אני חייב לסיים את ההקדמה, כי אני לא יכול שלושה שיעורים רק על ההקדמה. ואומר, כותב לך פה הרמח"ל, שומעים? הנה, ממש סיימנו את ההקדמה. אומר, והדרך להישמר מהדברים האלה, כן? למען נלמד ליראה את השם אלוקנו ולא תשכח, לא תשכח ממנו חובתו, חובתנו לפניו, כן? ואשר חומריות הטבע, עולם החומר, משתדל להסיר מליבנו. סושי, סטייקים, כדורגל, ספורט, טורניר, כל מיני שטויות, סנוקר, דיסקוטק, מסיבה, ברדה פרדי. למה לא באת לשיעור? בן דודה שלי היה לו מסיבת יום הולדת. יום הנישואים של דודה של סבתא שלי. מה אכפת לך ממנה עכשיו? פתאום נהיית הדוק אצלה? העיקר לא לבוא לשיעור, כן? סיפרתי לכם על האבא של הכלה, שהיה מלמד שיעור דף יומי כל לילה משמונה עד תשע. הוא אמר לתלמידים בבני ברק, מחר אני לא בא, הבת שלי מתחתנת. אבל אני רוצה שתלמדו כרגיל, שלא יהיה ביטול תורה. אין כבוד הרב, אל תדאג. פתאום ראו הוא הופיע, 7:55 הוא נכנס. אמרת שהבת שלך מתחתן. הוא אומר, כן, פתאום ראיתי שאנחנו ממש 5 בלוקים מפה, והערב מתמאמה, עד שיגמרו את הכתובה, עד שיכנסו, עד שיתחיל החופה, הכל, זה לא יתחיל לפני 9. קיץ היה, נהיה חושך מאוחר. אז למה לי להפסיד את השיעור? הבת שלו עכשיו מתחתנת, הוא בא להעביר שיעור. כי הוא אוהב השם אמיתי, לא בלוף. שומעים? בלילה שהבת שלו מתחתנת, הוא לא ביטל את הלימוד של התורה. לא, מה, למה לא באת? כל מיני סיפורים אני שומע, אני לא יודע אם לצחוק או לבכות. כן? והקריאה וההסתכלות יעלה על זיכרוננו, כן? ותתקיים בנו בקשת המשורר האהוב לאלוקיו. בואו נראה אם אתם יודעים מי זה. מי זה המשורר האהוב לאלוקיו? חזק אתה. הורני השם דרכך. עוד שורה, תתאפקו עוד שורה. גן רבקה. גן רבקה. גנון, לא גן. הורני השם דרכך. מה זה הורני השם דרכך? הורני השם דרכך. אהלך באמיתך, תראה לי את הדרך שלך, שאני אוכל ללכת לפי האמת שלך, לא האמת שלי. מי היום אכפת לו בכלל מהאמת של השם? כל אחד יש לו אמת משל עצמו לפי מה שנוח לו. כן? מכירים את הרב נוח?
לא, יש רב מנוח, יותר טוב. יש רב נוח ויש הרב מנוח. מה נוח לי אני עושה? מנוח. כן, והבן של הזמר נותן כפות, מתלוצץ, גן שולה. יחד לבבי להירא את שמך. שומעים? עוד מעט הוא כבר, בדורות הקודמים כבר היית סבא בגילך. אתה עוד מוריד שפחות לאנשים בשיעור. כן? והייתי, יחד לבבי להירא את שמך. תן את הלב שלי שיהיה מיוחד רק לדבר אחד, להירא אותך השם. כלום לא אכפת לי. לא כסף, לא בתים, לא נשים, כלום. רק תעשה טובה, מה אני מבקש ממך? תכניס את הלב שלי, תייחד אותו שיהיה ירא שמיים. זה מה שמעניין אותי. שנאמר, שבתי בבית השם כל ימי חיי. ברוך אדוני לעולם, אמן.